חברי שולחן הנשיאות, בוגרים ובוגרות ואורחים יקרים, ערב טוב. שמי עינב שמולביץ', בת 20 ממודיעין, בוגרת תואר ראשון לכימיה במדעי החיים, וכיום חיילת בתוכנית אקדמיזציה בצה"ל. את הלימודים באוניברסיטה הפתוחה התחלתי באופן לא צפוי בגיל 14. באותו הזמן... באותו הזמן, בנוסף ללימודים בבית ספר, למדתי בקורסי השערה לתלמידים מחוננים. המורה שלי למדעים שאל אותי כל הזמן, מה יוצא לך מהקורסים האלה? ואני תמיד עניתי שאני עושה את זה בשביל הכיף. בכל זאת, ילדה בת 14. ביום שסיימתי את הקורס האחרון, המורה שלי שאל אותי שוב, מה יוצא לך מזה? ולאחר שעניתי שוב בשביל הכיף, הוא אמר לי, את הולכת ללמוד תואר. כעבור כמה ימים הצטרפתי לתוכנית אקדמיה בתיכון, ובאמצע כיתה ח' התחלתי ללמוד את הקורס הראשון שלי. כשהתחלתי ללמוד באוניברסיטה הפתוחה, הרגשתי שעולם חדש נפתח עבורי. התרגשתי מאוד ללמוד את המקצועות האהובים עליי ברמה מקצועית וגבוהה. הרגשתי שסוף סוף יש מקום שמתאים לסקרנות ולאופי המהיר שלי. לאחר שלמדתי כמה קורסים, הבנתי שאני רוצה להמשיך, ולא רק להמיר בגרויות, וכך התחלתי להשלים תואר מלא. למרות שבאוניברסיטה אין מחזור תלמידים מסודר, פגשתי הרבה חברים ומרצים שעזרו לי ונתנו לי השראה לאורך הדרך. הרגשתי שהגעתי למקום שלי, מקום שנותן לי להתפתח וללמוד בקצב שלי ובדרך הנוחה לי. בשנים שלאחר מכן, לצד התואר, שייבתי בחינות בגרות, תנועת נוער והדרכה בתנועת נוער, ריקוד בלהקה מקצועית כולל מופעים רבים, עבודה במשרד סטודנט במכון ויצמן מכיתה י' א', תחביבים וחיי חברה. כיום אני ממשיכה לעסוק במקצוע שלמדתי גם בצבא במסגרת התוכנית אקדמיזציה, שלה נחשפתי דרך לימודיי באוניברסיטה. אני נרגשת שיש לי הזכות לתרום למדינה בנושא שאני הכי אוהבת ובטוחה שעסוק בו גם בעתיד. השילוב של כל הדברים היה מענה, קשה, לחוץ, לפעמים קצת בכי, אבל תמיד מספק. כל הדברים האלו היו חלק בלתי נפרד ממני, ולכן לא יכולתי לדמיין את עצמי ומוותרת על משהו מהם. הלימודים באוניברסיטה הפתוחה פתחו לי דלתות ונתנו לי עצמאות ויכולת ללמוד ולשלב לימודים עם כל העיסוקים הנוספים שהיו. יש גישה שאומרת שיש לנו שלושה סוגי אנשים בחיים שלנו. מראה, דלת ובית. מראה, הם אנשים שמשקפים לנו את עצמנו. הם הכי נפוצים בחיים שלנו ויש לנו הרבה מה ללמוד מהם על עצמנו. האנשים הנפוצים פחות והיותר מיוחדים הם בית ודלת. בית הם האנשים שאיתם אנחנו מרגישים הכי בנוח והכי אנחנו. בדרך כלל הם יהיו הסביבה הקרובה אלינו ביותר, כמו בני משפחה או חברים. דלת הם האנשים שאנחנו פוגשים לאורך החיים, שפותחים לנו אפשרויות חדשות ומקדמים אותנו לרמה הבאה. הם לא תמיד יישארו להמשך הסיפור שלנו, ויכול להיות שהם גם לא היו קרובים אלינו כל כך. אבל המעשה אחד שלהם, משפט, או אפילו מילה שהם אמרו, משנים לנו את החיים לתמיד. המורה שלי למדעים היה דלת בשבילי. לכולנו יש אנשי דלת במהלך החיים, ולפעמים, אפילו מבלי לדעת, אנחנו כאלו בשביל אנשים אחרים. עלינו לאפשר לאנשי הדלת לפתוח לנו את האפשרויות החדשות ולעבור לרמה הבאה שלנו. ועלינו לאפשר לעצמנו להיות אנשי דלת לאנשים אחרים, ולעזור להם להתקדם ולהגשים את עצמם. בסוף, הסיפור שלי, ושל כולנו, הוא על האנשים שנמצאים איתנו לאורך הדרך ומשפיעים עלינו. בהזדמנות זו, יש לי הכבוד והעונג להודות להורים שלי, שנמצאים פה. לבן זוגי, שנלחם כרגע בעזה ולכן הוא לא פה. ולסביבה שלי, שהיו איתי לאורך כל הדרך. אני מבקשת גם בהזדמנות זו, בשם הבוגרים, גם להודות, בשם הבוגרים, לכל האנשים שהיו משמעותיים בחיים שלהם, עבורם בדרך שלהם. וגם, כמובן, תודה לכל אנשי הדלת בחיים של כולנו. והצלחה לכל הבוגרים והבוגרות בהמשך הדרך, מתרגשת מכל הדלתות שיפתחו לנו בעתיד, ומאחלת לנו להיכנס דרכן ולהגשים את עצמנו. תודה רבה.